אז בואו באמת ננסה רגע אחת לעשות סדר, אחרי יממה וחצי של לחימה ברפיח, אנחנו ננסה רגע אחד להסביר איפה עומדת הלחימה כרגע, וגם קצת על היעדים בהמשך. נתחיל מההישג, מעבר רפיח בשליטה מבצעית של צה"ל. אוגדה 162, חטיבה 401, גבעתי, יחידות מיוחדות. הבוקר בעצם צה"ל תופס שליטה מבצעית על מעבר רפיח בצד העזתי. המטרה, ניתוק המעבר מציר טנצ'ר, יש שם שליטה מלאה וזה חשוב. מהבוקר הכוחות סורקים בדיוק את האזור הזה, הקו האדום שעל המפה. מנסים להבין רגע אחד מה קורה שם, זה אגב האזור שממנו בוצעו שיגורים, כולל השיגורים לפני כמה ימים לכרם שלום, שם היו לנו 4 הרוגים ו10 פצועים. בדרך לשם, צה"ל מחסל יותר מ-40 מחבלים, מגלה, חושף, 3 פירים משמעותיים של מנהרות תת-קרקעיות, מפוצץ אפילו מכונית תופת שהוכנה שם לפגוע בכוחותינו. פיקוד הדרום תוקף מאז תחילת המבצע קרוב ל-200 מטרות, יממה וחצי. לאן מכאן? זו השאלה. אנחנו לא יכולים לומר מטעמי ביטחון מידע מה יקרה כאן מחר, אבל היעד המרכזי הוא בעצם לתפוס שליטה מלאה בין הציר הזה כדי למנוע בריחה של הרבה עזתים מעזה למצרים. זה ייתן למצרים שקט רב ושליטה לצה"ל. ברגע שנסיים את החלק הזה של שליטה בין רפיח לגבול המצרי, הדרך להכרעת החטיבה תהיה מהירה יותר, אפשר יהיה לקטר את כל רפיח, היא תהיה מאתגרת, היא תהיה קשה, אבל החשיבה המבצעית כאן היא נכונה מאוד. בסיכום, היממה הראשונה, אחת היממות היותר משמעותיות וחשובות ומוצלחות של צה"ל בעזה מאז תחילת המלחמה. מכאן נאחל בהצלחה לכוחותינו.